גור טכנולוגיות הוקמה לפני כ-45 שנה, בשנת 1979, על ידי מהנדס אריה גור. מימיה הראשונים החברה התמקדה בפיתוח וייצור של מגוון רחב של חומרים לטיפול במערכות מיזוג וקירור, ובנייה של פרוצדורות עבודה מסודרות לביצוע עבודות מורכבות של שיפוץ, מחליפי חום, סוללות מיזוג אוויר ואביזרים אחרים במערכות מיזוג אוויר בצורה יעילה ומהירה. השירותים של החברה הם מאוד מגוונים, כוללים ניקוי כימי ומכני, הידרונומי בלחץ גבוה של מחליפי חום תרמיל וצינורות בצ'ילרים מכל הגדלים ושל כל היצרנים, שיפוץ של מחליפי חום פלטות, כולל פירוק, הרכבה, החלפת לוחות ואטמים על פי הצורך, שירותים של שטיפה כימית של סוללות ביתאות בכל הגדלים, סוללות הסתומות ביותר אנחנו יודעים לפתוח אותם, שירות טיפול במים למגדלי קירור, כולל הרכבה של מערכות בקרה ומינון, הגעה לשטח, איסוף דגימות מים וביצוע אנליזות כימיות, ובעצם אחריות מלאה על כל מערך העיבוי של הלקוח. שירות הקפאת צינורות קריוגני לצנרת בקוטר של עד 42 צול מכל חומרי המבנה ועם כל סוגי הנוזלים שעוברים בתוכם. ביצוע בדיקות עובי דופן לצינורות במחליפי חום באמצעות טכנולוגיית אדי קארנט לזיהוי מוקדם של כשלים מוסדקים בשטחי החלפת החום. אני עובד עם חברת גור טכנולוגיות, מגוון של פעילויות. אני גם קונה מחברת גור טכנולוגיות חומר שנקרא גבקויל, שעם החומר הזה אנחנו מבצעים שטיפות של יתאות, של פנקולים, של מזגנים מפוצלים, של מעבים. חברת גור טכנולוגיות באמת עובדת עם אנשים מקצועיים, תמיד זמינים, גם אם צריך לבוא בשעות לא שעות וגם בהתראות מהירות. אני יכול בהחלט לתכנן ולבצע את התוכניות עבודה מולם, תוך שאני יודע שיום זה יום, שעה זה שעה, וסדר עבודה זה סדר עבודה. לקוחות החברה כוללים מגוון רחב מאוד מתעשיות המזון, תעשיות הפרמצפטיקה, תעשיות המוליכים למחיצה, אלקטרוניקה, בתי חולים, אוניברסיטאות, בתי מלון גדולים ומפעלים מכל הסוגים והמינים. אנחנו עובדים בערך 20 שנה עם גור טכנולוגיות, החומרים מאוד איכותיים, לא פוגעים לא בנחושת ולא בברזל, הצוות שלו מאוד מקצועי. גור טכנולוגיות עבורי הם חברה מאוד מקצועית שיודעת מה היא עושה, והתוצאה תמיד ב100%. הייחודיות של גור טכנולוגיות שהחברה בעצם גם פיתחה, מייצרת ומבצעת השימוש בחומרים שלנו. טכנאים שלנו מכירים אותם מצוין, יודעים בדיוק את האופן הטוב ביותר להשתמש בהם, את האפליקציה והפרוצדורה הנכונה ביותר לכל סוג מערכת, לכל סוג צ'ילר, לכל גודל יטה, ומבצעים בעצם את כל העבודות באתר הלקוח, תוך זמן השבתה מינימלי ביותר של היחידה והחזרה שלה לתפקוד מלא באופן יעיל ומיידי. הייחודיות של גור טכנולוגיות זה שקודם כל הם מומחים לנושאי מים, הם גם משתמשים במוצרים שלהם שהם בודקים אותם ומפתחים אותם, שמסתבר שהמוצרים האלה הם באמת נותנים את המענה הכי טוב. אנחנו סומכים עליהם ובטוחים שאם אנחנו שמים אותם באיזה מקום לעשות עבורנו עבודה, העבודה תתבצע כמו שצריך, בצורה הכי טובה שיש.